פולש ברצפת אלומינציה, זאת אומרת, רצפה מיוחדת, עושים שיש. שימו לב איזה ברק זה עושה. תודה. באמת תודה. אני שמח שאתה מרוצה. באמת אני שמח. רק שים לב מה רציתי להגיד לך, שהיסוד, אוקיי, שאתה מורח את היסוד הרב שימושי, יש לך פן או מעברר או משהו? לא, כן, כשאתה עושה שכבה אחת של יסוד, דוגמה, קח לך מעברר גדול, ואתה יודע שהוא התייבש. אוקיי. אפילו תיקח את הפן של אשתך, תיקח אותו, שים אותו בשקע, תן לו אוויר, איזה 10 דקות לפני שאתה תשובע את השכבה השנייה. של היסוד. הבנת? אתה אחר כך... אני פעמיים עושה יסוד. פעמיים עושה יסוד, ואפוקסי פעמיים, ובסוף תעשה יציקה בתחתית. של אפוקסי. תעשה שכבה יותר רבה עם מברשת, כאילו, נכון אתה? הבנת אותי, שיתפס הצבע. בדיוק, עכשיו שאתה עושה עם השכבה של המברשת, אל תדאג, לא יהיו את הסימנים של המברשת, כי הרי זה תחתית, אז אין לזה לאן לנזול, זה לא יוזל, נכון? אז הוא יתפלס כזה ויהיה כזה ישר ויפה, אל תדאג. כי אם אתה עושה עם... לא צריך, לא צריך, אתה עושה שכבה עדינה עם המברשת, מברשת טובה, תבדוק שהשערות לא יתפסו לך, כאילו ייצאו לך השערות של המברשת. מקסימום יצא לך שערה, תרים אותה עם פינצטה או עם יד, לא משנה. תשמע, אני 3 שעות, טוב, אני מאומן, עושה כל יום, אבל לך זה ייקח עוד שעה יותר, זה לא קריטי, שעתיים יותר, זה לא נורא. בכיף, אני שמח ש... אני שמח שעזרתי לך, תצטרך עזרה, משהו, ייעוץ אני פה. בכיף, תודה. ביי, לטעות, ביי. Okay, I'm going to switch back to...